הנתונים שאני אציג כאן הם נתונים שלא פורסמו עדיין, הם לקוחים מתוך מחקר שאני עובד עליו בשנתיים האחרונות עם פרופסור קמיל פוקס מאוניברסיטת תל אביב. הנתונים שאני אציג נוגעים לארבעה תחומים, לכפייה דתית, לנישואים ברבנות, לקבורה דתית ולקניות בשבת. יש הבדל גדול מאוד ביחס של ישראלים, או במקרה הזה יהודים בישראל, לסוגיות של דת ומדינה, בהקשר של נושאים שהם יכולים לחוות דעה עליהם, אבל לא להשפיע עליהם, לעומת נושאים שהם יכולים גם לחוות דעה עליהם וגם להשפיע עליהם. הגרף שאתם רואים כאן מראה לכם פחות או יותר כיצד יהודים בישראל, בכל הגילאים, טוענים שחשוב בעיניהם או חשוב בעיניהם מאוד שהם יהודים. בעניין הזה אנחנו כמעט ולא רואים שינוי בין קבוצות גיל שונות. כמעט לכל היהודים בישראל חשוב שהם יהודים. ההתנגדות לכפייה דתית היא התנגדות חזקה, חוצת מפלגות. אפשר למצוא אותה כמעט בכל מגזר בציבור הישראלי. כמובן שאצל החרדים פחות ואצל מה שאנחנו קוראים לו חילונים לחלוטין יותר, אבל בסך הכל, כאשר מסתכלים על החברה הישראלית, ברור לגמרי שכפייה דתית היא נושא שמטריד חלקים גדולים מהציבור. בסך הכל, גם אצל 50% החילונים וגם בכלל האוכלוסייה, אנחנו רואים שתחושת הרתיעה מכפייה דתית וההתנגדות לכפייה דתית עולה עם הגיל. כאשר ביקשנו מישראלים לדרג כמה כפייה דתית יש בישראל מ-0 עד 10 או מ-1 עד 10, אלה הציונים הממוצעים לפי קבוצות. החילונים לחלוטין מדרגים את הכפייה הדתית מאוד גבוה, כמעט 8 מתוך 10. החילונים הקצת מסורתיים כמעט 7 מתוך 10. המסורתיים 6 מתוך 10, שזה גם גבוה. וכאשר אנחנו לוקחים את הממוצע של כלל היהודים בישראל, ישנה, הם נותנים לכפייה דתית ציון ממוצע של 6 מתוך 10. לעומת הנתונים האלה, אני רוצה להציג נתונים שמראים גם את ההפך. שאלנו את כל היהודים בישראל, מדגם גדול מאוד של יהודים בישראל, האם הם התחתנו ברבנות והאם הם רוצים שהילדים שלהם יתחתנו ברבנות. בעיקר אצל החילונים לחלוטין, שזה הטור הכחול, אנחנו רואים שמספר האנשים שאומרים ניסינו ברבנות או ננסה ברבנות, גבוה באופן משמעותי ממספר האנשים שאומרים אנחנו רוצים שגם ילדינו ינסו ברבנות. ברור לגמרי שבין הדור המבוגר יותר לבין הציפייה שלו מהדור הצעיר יותר, אנחנו רואים איזשהו מעבר מרצון לנישואים ברבנות לרצון לנישואים לא ברבנות. הגרף הזה, שהוא בעיניי הגרף הדרמטי ביותר שאני מביא, הוא גרף שבו אנחנו מראים כיצד בקרב חילונים בישראל ישנו מעבר, עלייה דרמטית מ-14% אצל בני ה-65 ומעלה ועד 68% מקרב בני ה-18 עד 24 שאומרים לא התחתנתי ואו לא התחתן ברבנות. אני חושב שמה שאנחנו רואים בגרף הזה זה את סופו של המונופול של הרבנות על נישואים והגירושים. המונופול הזה התרסק לא משום שהכנסת תעביר חוק, המונופול הזה התרסק משום שמה שישראלים יכולים לעשות בלי להתייעץ עם המחוקקים זה פשוט לא ללכת לרבנות. זה ההבדל בין מעשה שנעשה דרך הצינורות הפוליטיים וכפוף לסדרי העדיפויות וללחצים הפוליטיים, לבין סנטימנט שבא מהשטח ואנשים שפשוט מדירים את רגליהם, הם מביעים את דעתם בהימנעות ממעשה מסוים. בקבורה אנחנו רואים תהליך הפוך, אבל דומה מאוד. ככל שאנשים מבוגרים יותר, כך הם פחות רוצים קבורה דתית. לו אני הרב הראשי ואני מסתכל על הגרף הזה, אני נהיה אדם מודאג מאוד. אני לא מבין איך יכול להיות ש-82% מהחילונים בישראל עושים קניות בשבת עם הכל סגור. בעיקר בנושאים מסחריים, הציבור מצביע ברגליים, ואנחנו רואים שרוב היהודים בישראל היום עושים מעת לעת קניות בשבת. ככל שהישראלים, החילונים כמובן, צעירים יותר, כך הם קונים יותר בשבת. המציאות הזאת שאני מציג כאן היא מציאות הרבה יותר חזקה ממה שמתחולל במערכת הפוליטית או ממה שהקואליציה הבאה תרצה או לא תרצה לעשות בנושא דת ומדינה. תודה רבה לכם.